התחלתי, אני אספר את זה אולי יותר בקצרה והתעכב על נושאים אחרים שרציתי להתעכב. התחלתי ב-2008, הייתי בילד בן 24. ההורים שלי חסכו לסכום כסף, סכום לא גדול, 300 אלף שקל, וחיפשתי מה אני יכול לעשות איתו. התחלתי לברר, התחלתי להסתכל, התחלתי לחקור. התחלתי לקחת קורס מהשקעות נדל"ן, לקחתי איזשהו קורס. למדתי, עשיתי את כל מה שאני צריך, תוך כדי הקורס, בסיום הקורס, הלכתי עם כל ההוראות, לחקור שווקים, הלכתי לחקור שוק, הלכתי לחקור את רחובות בתור התחלה, לפי הספר, ישבתי עם הסבתות בגינה, אכלתי פלאפל עם תבחין, עשיתי את כל הזה, הכנתי את האקסל, לא נכנס לי הנכס באקסל, פער של 30 אלף שקל בעסקה הראשונה, לא נכנס לי הנכס באקסל. פסלתי את הנכס לפי מה שלמדתי, עברתי כמה חודשים אחר כך לשוק נוסף, לחדרה, כמה חודשים אחר כך לשוק בקריית שמונה, אחר כך לבאר שבע, לא קניתי שום נכס. פחדתי לקפוץ למים, לא היה לי את מה שצריך. גם היה לי איזושהי הבנה שכנראה זה הנכס שאני עכשיו אחזיק במשך 20 שנה. שזה הסכום שיש לי, ועם זה אני צריך לעבוד, וכל הזמן פחדתי באמת לקפוץ למים ולהיכנס לזה. המסקנות שיצאתי מהם שם היה קודם כל שאני פוחד לקפוץ למים ואני חייב להסתכל על האמת בפנים ולהבין שאם אני רוצה לשחות אני חייב להירטב כי זה לא יקרה אחרת. למרות כל מה שלמדתי בקורס, חיים לא אקסל ועסקאות נדל"ן קורות בשטח ולא במשרד מול המחשב ויכול להיות שאתם בעסקה הראשונה שלי וזה בסדר וזה חלק מהסיפור וחלק מהמסע כי אני מסתכל על זה ארוך, זה בסדר. באותה תקופה הייתה לי עבודה שבאמת הרווחתי בה לא רע, נתנה לי חופש לעשות, אבל הבנתי שאם זה מה שאני, אם זה המסלול שאני אלך בו, אני כנראה אעשה אותו דבר רוב חיי, וזה לא יתאים לי. רציתי משהו יותר, האמנתי שמגיע לעצמי יותר, רציתי לפרגן לעצמי. ואז באיזשהו טיול ארוך שעשיתי באירופה הייתה בי איזושהי הבנה. הבנה קשורה לחסה ועגבניות מול עצי אגוזים ועצי אבוקדו. הבנתי שאם אני רוצה לגדל אוכל שיהיה לי בזמן הקרוב, כדאי לי לגדל בחצר שלי עגבניות וחסה. זאת אומרת, אם אני כל היום אמשיך לעבוד ואשתול אותם ואטפל בהם ואשקה אותם, תמיד יהיה לי מה לאכול, ובכל זאת, וכל זאת בתנאי שלא אפסיק אף פעם לעשות את זה. לעומת זאת, אם אשתול עצי מאכל כמו אגוזים, אבוקדו, עצי פרי, ייקח לי הרבה יותר שנים לאכול את הפרי הזה, ויכול להיות שבשנים הראשונות אפילו יהיה לי מאוד קשה לאכול, אבל עוד 10-15 שנה יהיה לי עצי פרי מניבים ואני אוכל באמת לשבת, יהיה לי יותר פירות ממה שאני אוכל לקטוף.